היי חברים, אז שנייה לפני שתתחיל את הסרטון, רציתי להתקן אתכם על ההגרלה שלי עם שלושת היוטיוברים האחרים. הגענו למסקנה שההגרלה הייתה ארוכה מדי, ולכן אנחנו הולכים לסיים אותה השבוע הבא. ככה מי שמנצח יוכל ליהנות גם מהבטל פאסים. אם אתם עדיין לא נרשמתם למה אתם מחכים, יש לינק בתיאור. היי חברים, כאן מר שיבולת, בעוד סרטון פורטנייט. היום יצאו המשימות השבועיות של פורטנייט, עונה 9, שבוע 3, וכמו בכל שבוע אני הולך להסביר לכם איך לעשות את המשימות בדרך הכי קלה שיש. אם עדיין לא סיימתם את השבועות הקודמים, יש לינק לפלייליסט של כל שבועות בתיאור. אז בלי להתמהמה, בואו נתחיל עם המשימות. המשימה הראשונה היא משימת שלבים. השלב הראשון רוצה שנעשה טריק עם דריפטבורד. השלב השני רוצה שנעשה יותר משתי שניות באוויר עם הקוואד קראשר. לפי דעתי צריך פשוט לבנות רמפה ולשים בוסט, זה פשוט לבד עושה לכם את המשימה. השלב האחרון במשימה הזאת רוצה שנהרוס מבנים של אויבים עם רכב. כל מה שצריך זה פשוט להיתקע עם קוואד קראשר במבנים של האויבים. המשימה הבאה רוצה שנחפש בשבע תיבות או בלונלי לודג' או בפולר פיק. תזכרו שזה לא חייב להיות באותו משחק. המשימה הרביעית של השבוע רוצה שנעשה נזק 10 שניות אחרי שאנחנו נוחתים מהסליפסטרים. כלומר, לקחת סליפסטרים, לנחות, ואז בטווח של 10 שניות, לעשות נזק לאויבים. המשימה החמישית של השבוע היא שוב פעם משימת שלבים. השלב הראשון רוצה שנבקר גם בשיפטי שפטס וגם בהפי המלט באותו משחק, השלב השני בסאני סטפס ובדאסי דיבט, והשלב האחרון בהונטד הילס ובסולטי ספרינגס. תזכרו שזה לא משנה איפה אתם מתחילים, אתם יכולים ללכת למקום אחד ואז למקום השני. פשוט חשוב שזה יהיה באותו משחק. המשימה החמישית רוצה שנשתמש בצעצוע של הפריזבי שיש בבטל פאס. אז דבר ראשון צריך לסמן אותו שהוא יהיה לכם באימוץ. אז צריך למצוא מקום שטוח, והכי קל פשוט לזרוק אותו ממש למעלה לאוויר, ואז הוא יחסית חוזר אליכם, אז לא צריך יותר מדי להתאמץ בשביל לתפוס אותו. המשימה השישית של השבוע רוצה שנהרוג אנשים עם נשקים שמתפוצצים. יש המון נשקים כאלה, לפי דעתי הדרך הכי קלה היא פשוט להיכנס לסקואדים, להפיל מישהו, ואז להרוג אותו עם הנשק המתפוצץ. המשימה האחרונה של השבוע רוצה שנעשה נזק במשחק אחד עם חמישה נשקים שונים. פשוט כל פעם אחרי שאתם פוגעים עם מישהו עם נשק, תזרקו את הנשק לרצפה ותחליף אותו בנשק אחר. אתם יכולים גם לעשות החלפות עם חברים שלכם לנשקים שלהם. מי שסיים את כל המשימות השבוע מקבל את הלואודינג סקרין הבא. חדי עין מביניכם יכולים לראות את הכוכב הסודי שנמצא בדיוק שם, על ערימת רכבים הזאת. אם ניכנס למשחק, אפשר לראות שערימת רכבים הזאת נמצאת בדאנג ג'אנקשן בדיוק בכניסה, וצריך פשוט לנחות פה, הכוכב הסודי יהיה כאן. אז שוב פעם סיימנו את כל המשימות של השבוע. לגבי המדריכים של הפורט בייטים, יש את כל המשימות בשרת דיסקורד שלי, תחת החדר פורט בייטס. אם אתם רוצים להצטרף לקהילה של הדיסקורד, אתם יכולים ללחוץ על הלינק שיש בתיאור של הסרטון. אז זה הכל הפעם, אני מאוד מקווה שעזרתי לכם באיזושהי דרך עם הסרטון הזה. תזכרו, אני הייתי מר שיבולת, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי.